אז אני אתחיל עם איזשהו מבוא כללי, ואז אפרט קצת יותר על כל שלושת המחלות העיקריות. אז האיבר שאנחנו מטפלים בו כהמטולוגים הוא מח העצם. תפקידו העיקרי של איבר זה הוא לייצר את שורות הדם השונות בתהליך שקרוי המטופואזיס. ההמטופואזיס הוא תהליך מדורג ומתקדם, תחילתו בתא אב רב תכליתי, ממנו נוצרים שני תאי אב שכבר יש להם מחויבות מסוימת, תא אב שהתמיין לכיוון לימפתי, ותא אב שהתמיין לכיוון מיאלואידי. ההתמיינות של תא אב המיאלואידי תביא ליצירת כל שורות הדם. מתא אב הלימפתי ייווצרו לימפוציטים מסוג B, וכן תאי ה-T וה-NK cells. פגיעה בתא אב הלימפתי גורמת להתפתחות לימפומות, ופגיעה בתא אב המיאלואידי גורמת למחלות מיאלואידיות, למשל ללוקמיות. אז מה קורה כשתא האב של מח העצם נפגע? אז יכולות להתפתח התסמונות המיאלודיספלסטיות, או התסמונות המיאלופוליפרטיביות שהן נושא ההצגה שלנו. קיימות ארבע מחלות מיאלופוליפרטיביות. אם התא השולט הוא הפריקורסר לגרנולוציטים, המחלה היא לוקמיה מיאלואידית כרונית. אם התא הוא תא האב של השורה האדומה, תתפתח פוליציטמיה ורה. אם הפגיעה העיקרית בתא האב של המגה-קריוציטים, המחלה היא טרומבוציטמיה ראשונית או מיאלופיברוזיס ראשוני. פרט לעובדה שכל המחלות האלה מקורן באותו תא האב שעבר טרנספורמציה, הוא תא האב הרב תכליתי במח העצם, יש עוד שני דברים שמאפיינים את כולן. הפוטנציאל לעבור ללוקמיה חריפה, שזה קורה במיעוט החולים, והנטייה להתקדם להצטלקות של מח העצם לפיברוזיס. אז אני אתחיל בפוליציטמיה ורה, שהיא מחלה של תא האב הרב תכליתי במח העצם. ההיארעות של המחלה היא כאחד עד שלושה מקרים חדשים למאה אלף אנשים בשנה. המחלה שכיחה יותר בגברים. הגיל החציוני הוא 60, אבל כרבע מהחולים הם מתחת לגיל 40. מבחינה קלינית, המחלה מתאפיינת במראה פלטורי, זאת אומרת צבע אור אדום סגלגל, עם גודש של כלי דם בלחמית וברשתית. לעתים קרובות החולים סובלים מגרד שיכול להיות בלתי נסבל עד כדי כך שהחולה פוצע את עצמו. הגרד מתגבר לאחר מקלחת חמה ומקורו בהפרשת היסטמין. יכולים להיות כאב ראש וטשטוש ראייה, בעיקר כשההמטוקריט מאוד גבוה. בנוסף, קיימת הגדלת הטחול בחלק מהמטופלים. גם בנוכחות טרומבוציטים מאוד גבוהים יכול להופיע דמם בגלל הפרעה בתפקוד התסיות. לפעמים בו זמנית יש גם טרומבוזיס בשל קרישיות יתר הקשורה בצמיגות יתר של הדם. עם התקדמות המחלה קיימים סימנים סיסטמיים כמו תשישות, חום, הזעות לילה וירידה במשקל. בבדיקות המעבדה קיימת עלייה בהמוגלובין, בהמטוקריט, עם או בלי עלייה בתסיות ובתאים הלבנים. כפי שציינתי, יכולה להיות הפרעה בתפקוד התסיות עם נטייה לדמם או לצמיגות יתר של הדם עם נטייה לקרישיות יתר. בגלל תחלופה מהירה של תאים, החומצה האורית גבוהה. בבדיקת מח העצם נראה מח עצם היפרצלולרי, כלומר עם ריבוי של כל התאים. במח עצם נורמלי כ-50% מהנפח הוא שומן. כאן אתם יכולים לראות שיש רק, אתם רואים אלה בועיות שומן, רק מעט מאוד בועיות שומן, ורוב השטח תפוס על ידי תאים. בפוליציטמיה ורה המחלה מתקדמת בשלבים. בשלב הראשון החולה ללא שום תלונות, הוא מרגיש טוב. המחלה לרוב מתגלית בספירת דם שגרתית. בשלב השני, האריתרוציטי, יש ריבוי של תאים אדומים עם עלייה בהמטוקריט, לעתים עם עלייה מתלווה בתסיות. בשלב הזה יש את כל הסימפטומים שתיארתי קודם, כמו גרד, דימומים, קרישיות יתר ועוד, והחולים זקוקים לטיפול שנדבר עליו בהמשך. במקרים נדירים יכול להגיע שלב שנקרא inactive phase. החולה מאושר כי פתאום ההמוגלובין יורד בלי הכזאת, אבל הרופא המטפל דואג כי שלב זה מנבא את בו השלבים המתקדמים של המחלה, לדוגמה מעבר למיאלופיברוזיס.
אנחנו מדברים היום על תא ורב תכליתי בהקשר של התמרה למחלה מיאלופוליפרטיבית. אבל צריך לזכור שמדובר בתא חכם עם כושר יצור מדהים. חישובים שמתבססים על נפח הדם וזמן מחצית החיים של כל אחד מתאי הדם מעלים שבכל יום נוצרים 200 ביליון תאים אדומים, 100 ביליון תאים לבנים ו-100 ביליון תסיות. קצב זה יכול לעלות גם פי 10 כשיש לגוף דרישה לכך. ההתמיינות של תא האב המיאלואידי היא בתלות בקולטן, ברצפטור על פני התא ובגורמי גדילה. כך למשל, במצבי זיהום יופרש GCSF ויעלה מספר הנויטרופילים. ואם זהו זיהום ויראלי, יופרש GMCSF ויעלו המונוציטים. אם החולה מדמם, יופרש טרומבופואטין, ייווצרו מגה-קריוציטים ויעלה מספר התסיות. בו זמנית יופעל הקולטן לאריתרופואטין, עליו מדבר בהרחבה בהמשך, ויביא ליצירת תאי דם אדומים להעלות את רמת ההמוגלובין. אז מהו האריתרופואטין? לפני קצת יותר מ-100 שנים מצא קרנות שהזרקה של סרום מארנבות אנמיות לחיות בריאות הביאה לעלייה במספר כדוריות הדם האדומות בארנבות הבריאות. החומר האחראי לעלייה הזו כונה אריתרופואטין. ב-1957 זיהו שהחומר מופרש מהכליה וכ-30 שנה מאוחר יותר הגן זוהה ושובט. ב-1989 אושר האריתרופואטין כתרופה על ידי ה-FDA. הגירוי להפרשת האריתרופואטין הוא ירידה בלחץ החלקי של חמצן שנקלט על ידי התאים בכליה. אלו מפרישים אריתרופואטין שרמתו יכולה לעלות מ-20 ל-20 אלף. האריתרופואטין נקשר לקולטן שלו על פני תא האב האריתרואידי, דבר שמביא ליצירה של תאים אדומים במח העצם. אז מה אנחנו יודעים על ההתפתחות של המחלה? שנים רבות ידענו שזוהי מחלה שכל התאים בה מקורם באותו תא האב רב תכליתי. כבר ב-74 פרחה לראה שתאי האב האריתרואידים של חולי פוליציטמיה ורה מסוגלים ליצור מושבות בתרבית תאים ללא תוספת של פקטור הגדילה שלהם, האריתרופואטין. אחת מפריצות הדרך החשובות ביותר בהמטולוגיה בשנים האחרונות היה גילוי הקשר בין פוליציטמיה ורה והקולטן לאריתרופואטין. הקולטן לאריתרופואטין קשור למולקולה שקרויה ג'אק-2, כשאין קישור של אריתרופואטין, הקולטן אינו פעיל. מה קורה כשאריתרופואטין נקשר לרצפטור? ג'אק-2 גורם לזרחון, לפוספורילציה של הקולטן, דבר שמביא לשינוי במבנה המרחבי שלו, ולהפעלת מערכת של העברת אותות בתא, האחראים לסגסוג תאי דם אדומים. ומה קורה בפוליציטמיה ורה? כאן הרצפטור מזורחן באופן קבוע, ולכן יש כל הזמן אותות ליצירת תאי דם אדומים. דבר שמביא לפרוליפרציה מתמדת שלהם, מה שמאפיין את המחלה. הגורם לכך שהקולטן מופעל באופן קבוע, היא מוטציה בג'אק-2. יש ויכוח מאין ניתן השם ג'אק-2 לקולטן החשוב הזה. יש אומרים שזה על שם האל היווני ג'אנוס בעל שני הראשים, ויש שמספרים שהסטודנט המתוסכל שגילה אותו קרא לו כך כראשי תיבות של Just Another Kinase, עד שהוא הבין את חשיבות התגלית שלו. החשיבות של ג'אק-2 ביצירת התאים האדומים מודגמת היטב בעכברים שבהם משתקים את הגן. העוברים של חיות אלו מתים ביום 12 לחיים העובריים. ב-2005 מספר קבוצות זיהו מוטציה בודדת נרכשת בגן הזה, ב.617 בחלבון, בעקבותיה חומצה אמינית ולין מוחלפת בפנילאלנין. בדרך כלל מוטציות גורמות לחסר ביצירה ובתפקוד של חלבון. במקרה זה יש הפעלת יתר של החלבון, מה שקרוי gain of function mutation. זה מביא להפעלה רציפה של הקולטן גם ללא גירוי של אריתרופואטין, ולצירה בלתי מוגבלת של תאים אדומים. המוטציה אינה בלעדית לפוליציטמיה ורה, וקיימת כפי שתשמעו גם במחצית מהמקרים של טרומבוציטמיה ראשונית ומיאלופיברוזיס. לאחר מספר שנים,
התגלתה מוטציה נוספת בג'אקטו, זוהי המוטציה באקסון 12. ב-2008 התגלתה מוטציה ברצפטור לטרומבופויטין שנקראת MPL או MIPL, וב-2013 התגלתה מוטציה בחלבון הקל רטיקולין. כל המוטציות האלה גורמות לייצור מוגבר ולא מבוקר של תאי דם. שכיחות המוטציות שונה במחלות המיאלופרוליפרטיביות השונות. בפוליציטמיה ורה ל-99% מהחולים תהיה מוטציה בג'אק-2. המצאות המוטציה לג'אק-2 מהווה היום אחד משלושת הקריטריונים העיקריים לאבחון של פוליציטמיה ורה. מטרת הטיפול בפוליציטמיה ורה היא מניעת אירועי קרישיות יתר ואירועי דמם. על הטיפול ירחיבו בהמשך פרופסור מרטין אליס, דוקטור קורן ודוקטור נועה לוי. לסיכום, פוליציטמיה ורה היא מחלה של תא האב הרב תכליתי במח העצם. האריתרוציטוזי שמלווה את המחלה נובעת ממוטציה משפעלת של הגן ג'אק-2. זיהוי המוטציה מאפשר הבנה ומחקר של הגורמים ושל התפתחות המחלה, דיוק בהבחנה והבדלה בין סוגי האריתרוציטוזיס השונים. המטרה הטיפולית היא מניעת אירועי קרישיות יתר ודמם. טרומבוציטוזיס ראשונית מתאפיינת בדברים הבאים. יש כ-200 מטופלים חדשים עם ET בארץ בכל שנה. הגיל הממוצע בהבחנה הוא 55, אבל ET מופיעה גם בצעירים. כ-60% מהחולים הם נשים. מספר תסיות ממוצע בעת ההבחנה הוא מיליון. טרומבוציטוזיס ראשונית מתאפיינת באירועים של דמם ושל טרומבוזיס. רק בכ-20% מהמטופלים יימצא תחול מוגדל בעת ההבחנה. הביטוי הקליני השכיח ביותר ב-ET הוא קרישיות יתר. שיעור האירועים הטרומבוטיים המדווחים בקרב חולים עם ET מגיע לכדי רבע מהחולים. אירוע טרומבוטי הינו לעיתים קרובות הביטוי הראשוני למחלה. שכיחות האירועים הטרומבוטיים גבוהה יותר במטופלים עם המוטציה בג'אק-2 ונמוכה יותר בנוכחות המוטציה בקל רטיקולין. גורמי הסיכון העיקריים לטרומבוזיס הם גיל מעל 60, ספירה לבנה מעל 11,000 בהבחנה, אירוע טרומבוטי קודם או נוכחות של גורמי סיכון קרדיו-וסקולריים כמו יתר לחץ דם, סכרת, עישון או היפרקולסטרולמיה. האירוע הטרומבוטי יכול לערב את העורקים, את הורידים או את כלי הדם הקטנים. טרומבוזיס במערכת העורקית מהווה כ-60-70% מכלל הקרישים בחולים ממחלה מיאלופרוליפרטיבית. מערב במרבית המקרים את עורקי הלב, והביטוי יכול להיות כאבים בחזה או התקף לב, או עורקי המוח, הביטוי יהיה שבץ מוחי. בתמונה הימנית רואים CT מוח של חולה לאחר שבץ. שימו לב לחור הגדול פה משמאל, זה אזור של רקמת מוח שלא קיבלה זרימת דם. יכולה להיות תצרות או חסימה של עורקים בגפיים. בתמונה התחתונה משמאל ניתן לראות כחלון של האצבעות כתוצאה מירידה בזרימת דם ונמק של האצבע השנייה בכף רגל ימין. קרישיות יתר ורידית יכולה להתבטא בקריש דם עמוק בוורידי הרגליים או בוורידי הריאות. בתמונה הימנית אפשר לראות הבדל בהיקף ובצבע הרגליים כתוצאה מקריש דם ברגל שמאל. בתמונות משמאל ניתן לראות ביטוי של קרישי דם בוורידים שטחיים של הרגליים. תופעה זו נקראת טרומבופלביטיס או SVT. במחלות המיאלופרוליפרטיביות קיימת שכיחות גבוהה יותר של טרומבוזיס של ורידי הכבד והבטן, היכולים להתבטא בכאבי בטן, ושל קרישי דם בוורידים המנקזים את המוח שהתבטאו בכאבי ראש. שכיחות של פקקת ורידים גבוהה פי 2.5 בנוכחות המוטציה בג'אק-2 ביחס למטופלים ללא מוטציה זו. ביטויים בכלי דם קטנים כוללים אריתרומלאלגיה, זוהי תופעה שמערבת בדרך כלל כפות ידיים ורגליים ומתבטאת בכאב שורף, אודם ולעיתים כחלון ואף נמק, כפי שאפשר לראות בתמונות הללו. מימין למטה אפשר לראות אודם בקצות האצבעות, דיסקולרציה כחלחלה אדומה בבעונות, בקרית כף הרגל ובצד החיצוני של כף רגל שמאל בתמונה הימנית העליונה.
תופעות נוירולוגיות כמו כאבי ראש, הפרעות חולפות בראייה כמו טשטוש ראייה או ראייה כפולה, הפרעות תחושה ואף חולשת פלא גוף, כולם תוארו בהקשר של טרומבוציטוזיס ראשונית. במרבית המקרים הסימפטומים האלה מוקלים בעזרת אספירין. באופן פרדוקסלי, דווקא בנוכחות תסיות מאוד גבוהות, שכיח דווקא דימום. דימומים שכיחים יותר כאשר מספר התסיות עולה מעל מיליון, יכול להופיע גם כשטפי דם בעור, דימום מהחניכיים, דימום בשתן, דימום תוך מוחי או דימום ממערכת העיכול. במרבית המקרים, הדמם אינו קשה או מסכן חיים. הנטייה לדמם באיטי מיוחסת בדרך כלל להפרעה בתפקוד התסיות ולירידה בפעילות של פקטור וון וילי-ברג. ההבחנה של איטי מתבססת על ארבעה קריטריונים, טרומבוציטוזיס מעל 450 אלף בבדיקות חוזרות, תמונה אופיינית במח העצם, מוטציה אופיינית כגון ג'אק-2, קל רטיקולין או MPL, ושלילת גורמים אחרים לטרומבוציטוזיס. ככה ייראה משטח דם של מטופל עם ET. רואים בתמונה העליונה שיש הרבה מאוד תסיות, וגם תסיות מאוד מאוד גדולות, כמו אלה שמסומנות בחצים. בבדיקת מח העצם נראה כמו ב-PV הרבה מאוד תאים, מח העצם דחוס מאוד בתאים עם ריבוי של מגה קריוציטים שמהם נוצרות תסיות הדם. המגה קריוציטים גדולים ועם מראה אופייני. מטרת הטיפול בטרומבוציטוזיס ראשונית היא מניעת אירועי קרישיות יתר ואירועי דמם. על הטיפול ירחיבו בהמשך פרופסור אליס, דוקטור קורן ודוקטור נועה לוי. לסיכום, טרומבוציטוזיס ראשונית הינה מחלה מיאלו-פרוליפרטיבית כרונית נדירה. המהלך ברוב המקרים הוא שפיר. הסיבוכים העיקריים קשורים להתפתחות קרישים במערכת העורקים הוורידים או בכלי הדם הקטנים. דימום שכיח יותר בנוכחות תסיות גבוהות מאוד. מטרת הטיפול היא מניעה של אירועי קרישה ודמם. עכשיו אגיע למיאלופיברוזיס ואני רוצה להתחיל בהצגת מקרה. בת 22. בספירת דם שגרתית נמצאו 650 אלף תסיות, ואז החל הבירור. מצבה הכללי מצוין, הבדיקה הגופנית תקינה, במעבדה המוגלובין שלה נמוך קצת, 10.5, הספירה הלבנה תקינה, וה-LDH מעט מוגבר. בוצעה בדיקת מח עצם, ונמצא המח עצם עם פיברוזיס דרגה 2. אז האם יש לחולה בת ה-22 מיאלופיברוזיס ראשונית? אז לא כל פיברוזיס זה דווקא מיאלופיברוזיס ראשונית. אתם רואים לפניכם הרבה מאוד סיבות לפיברוזיס במח העצם, זיהומים, מחלות ממאירות תמטולוגיות כמו לוקמיה, לימפומה, אבל גם קרצינומות של השד, ריאה ועוד. גם אחרי ששללנו את כל הסיבות האחרות לפיברוזיס, עדיין נשאר לנו לעשות הבחנה של מיאלופיברוזיס ראשונית. צריך להוכיח שלא מדובר במיאלופיברוזיס משנית, כיוון שגם CML, פוליציטמיה ורה וטרומבוציטוזיס ראשונית יכולות לעבור למיאלופיברוזיס, או שיכול להיות מעט מאוד פיברוזיס במחלות האלה גם בלי קשר. אין כל הבדל בין מיאלופיברוזיס ראשונית ומשנית בביטויים הקליניים ובטיפול. מיאלופיברוזיס היא הנדירה מכל המחלות המיאלופרוליפרטיביות שנדבר עליהן היום. בכל שנה יש כ-80 חולי מיאלופיברוזיס חדשים בארץ. הגיל הממוצע הוא 65. הגורם למחלה אינו ידוע ברוב המקרים. המחלה מתאפיינת בשלושה שלבים, שלב כרוני, שלב מואץ, ובאופן נדיר מעבר ללוקמיה. כרבע מהמטופלים מתגלים בשלב הכרוני ללא תסמינים, במח העצם יש להם מעט מאוד פיברוזיס. ככל שהזמן חולף, מח העצם מתמלא פיברוזיס. הדבר המאפיין ביותר את הפיברוזיס הם סיבי רטיקולין שמופיעים כאן וכאן. האשמים בהם הם המגה קריוציטים, אלו עם התאים מהם נוצרות תסיות הדם. המגה קריוציטים מפרישים כל מיני חומרי דלקת שאנחנו קוראים להם ציטוקינים וגורמי גדילה שונים, כגון PDGF, שמגרים את הפיברובלסטים לייצור רקמת צלקת. כתוצאה מהעובדה שאין למח העצם מקום להתפתח,
יש אקסטרה מדולרי המטופואזיס. זו התפתחות רקמת מח עצם באיברים אחרים, בעיקר בכבד ובתחול. כאן אתם רואים לדוגמה רקמת חול שבתוכה מגה קריוציטים כעדות להמטופואזיס. ההסתמנות הקלינית נובעת מהגדלת כבד ותחול שגורמים לכאבי בטן, לסוב המוקדם, לירידה במשקל. בנוסף, יצור הדם מחוץ למח העצם פחות יעיל, ומופיעה אנמיה הגורמת לחולשה וקוצר נשימה במאמץ וטרומבוציטופניה עם נטייה לדמם. בשלב המואץ יש עלייה בתאים הצעירים בדם ואנמיה עם צורך ביותר אירועי דם. במצב הזה התחול הוא הסיבה לסבל מהמחלה. אתם יכולים להתרשם מהמטופלת בתמונה שיש לה תחול מאוד מאוד גדול והיא בתת תזונה. התחול מנסה לייצר דם וצורך הרבה אנרגיה. הוא גדל, לוחץ על הקיבה וגורם לסוב המוקדם וירידת משקל. גם במיילופיברוזיס, כמו במחלות המיילופוליפרטיביות האחרות, התקדמנו בהבנת המחלה ברמה המולקולרית. מוטציה בג'אק-2 תימצא ב-50-60% מהמטופלים. מוטציה בקל רטיקולין נמצאת ב-20-30% מהמטופלים, ומוטציה בגן ה-MPL תימצא ב-8% מהמטופלים. כלומר, ב-85% מחולי המיילופיברוזיס נמצא אחת ממוטציות אלו. ברוב המקרים תופיע רק אחת מהן בכל חולה. באחוז קטן של החולים עדיין לא זוהה גן הקשור למחלה. קבוצת חולים זו נקראת ה-triple negative. ההבחנה של מיילופיברוזיס מתבססת על ממצאים אופייניים במח העצם, שלילת מחלות מיילופוליפרטיביות או מיילואידיות אחרות. היום מציאת מוטציה מהווה חלק מהקריטריונים של ההבחנה. קריטריונים נוספים הם תחול מוגדל, אנמיה, LDH גבוה, ספירה לבנה שווה או גדולה מ-11,000 ותמונה אופיינית בדם ההיקפי של המטופלים שקרויה לויקו-אריתרובלסטוזיס. תמונה זו מתבטאת בהופעת תאי דמעה ותאים אדומים מגורנים כמו התא הזה בדם ההיקפי. למוטציות ג'אק-2, קל רטיקולין ומיפל יש חשיבות בהבחנה, אך גם בניבוי מהלך המחלה. בשנים האחרונות נמצאו 5 מוטציות שמנבות מהלך מחלה פחות טוב. אלן, ה-ASXL1, ה-EZH2, ה-SRSF2 וה-IDH1 ו-2. מוטציות אלו טרם נבדקות באופן שגרתי בארץ. זיהוי המוטציות השונות וההבנה של השפעתן על מהלך המחלה מאפשרת לנו לקבוע מדיניות טיפולית. המטרות הטיפוליות במיילופיברוזיס הן מניעת אירועי קרישיות יתר, בעיקר בשלבי המחלה המוקדמים. שיפור איכות החיים על ידי תרופות שמקטינות סימפטומים ואת גודל התחול. הערכת תוחלת החיים על ידי שימוש בתרופות ובקבוצה קטנה, שינוי מהלך המחלה על ידי השתלת מח עצם. על הטיפולים התרופתיים תשמעו בהמשך מדוקטור דואק, ועל הטיפולים החדשניים ומחקרים קליניים תשמעו מדוקטור מיצ'נקו. לסיכום, מיילופיברוזיס היא הנדירה ביותר, אך עם התחלואה הקשה ביותר משלושת המחלות המיילופוליפרטיביות. זיהוי המוטציות עוזר באבחון, בניבוי מהלך המחלה של החולים ובהתוויה תוכנית טיפולים לחלקם. בשנים האחרונות חלה התקדמות משמעותית בטיפול, עליו תשמעו בהמשך. אז לסיכום, כשאבא של תאי מח העצם חולה, מתפתחות המחלות המיילופוליפרטיביות. CML, פוליציטמיה ורה, טרומבוציטוזיס ראשונית ומיילופיברוזיס. לכל המחלות הפוטנציאל לעבור ללוקמיה והנטייה לעבור למיילופיברוזיס. ההתקדמות בהבנת הבסיס המולקולרי של המחלות האלו קידמו אותנו באבחון, בערכת הפרוגנוזה, בטיפול וב-CML ככל הנראה כבר בריפוי של חלק גדול מהחולים. תודה רבה.